אנשים שסובלים מניוון רשתית, הרבה פעמים מגיעים למצב שחדות הראייה שלהם לא מאפשרת להם לחדש את רישיון הנהיגה. והמצב הזה יוצר תסכול מאוד גדול, כי אף מקום לא מצליח לעזור להם לקבל את רישיון הנהיגה. וכאן אנחנו בעצם פיתחנו משקפיים שהם נקראים דרייבר 18, ומאפשרים הגדלה של 18%, ועל ידי שילוב עם פילטר מיוחד מאפשרים שיפור של הראייה בשתי שורות, מה שמאפשר לחלק גדול מהאנשים לעבור את הבחינות של הרישיון נהיגה ולהחזיק ברישיון נהיגה שלהם.